מכיתה ד' בתוכנית המדאוס של בית המוזיקה. אני מנגן עכשיו כבר שנתיים בהרכב של בית ספר. בסך הכל מאוד כיף. בשבילי לנגן בהרכב של הבית ספר, זה עוד זמן לנגן עם אחרים. הכרתי כל מיני תווים חדשים ומנגינות חדשות. לי זה די כיף ביום לימודים לבוא לנגן כזה שם. לי זה כיף קצת לצאת משגרת בית הספר ולנגן. בשבילי לנגן בהרכב של הבית ספר זו הזדמנות לקבל תפקיד בתוך קבוצה, ואני נהנית מזה וממליצה לכם עוד כמה. פה בתזמורת יש אפשרות לנגן תלמידים צעירים ותלמידים בוגרים, וזה מאוד מקדם את התלמידים הצעירים. רוני, את ממליצה בשנה הבאה לילדים ללמוד בתוכנית המדאוס? כן. למה? כי זה היה מעניין, מצחיק, והייתה לי הזדמנות ללמוד כלי חדש. הרגשת שגילית משהו חדש? כן, גיליתי איך לנגן בקלרינט, והיום גיליתי שזה כיף לנגן. אתה ממליץ לתלמידים להצטרף לתוכנית המדאוס? כן. למה? כי זה כיף ללמוד בקבוצה ולדעת לנגן, וזה כיף גם ללמוד בזמן בית ספר. כיף להרחיב את הידע שלי במוזיקה, כי אפשר ללמוד בזמן בית ספר בכלי נגינה. היה לי כיף לנגן בקבוצה, אני מזמינה אתכם להצטרף. אני ממליץ ללכת ללמוד פה כינור, כי זה נותן לך משהו כזה ייחודיות שרק אתה יודע לעשות אותו, וגם זה על זמן בית ספר, אז זה כיף. זה מאוד מרגש להיות בכינור. זה כאילו אתה מגלה עולם חדש עם מוזיקה. אני ממליץ לכם להצטרף. אווירה טובה. לומדים מנגינות חדשות. מכירים שירים חדשים. לומדים לאתר וזה כיף. מופיעים בכל מיני מקומות. יש חוקים.